אתה אוהב את המשפחה הזאת? כן. וזה אין להם מה לתת. הוא אוהב עכשיו את אביבה. נכון? אתה לא אוהב? אתה אוהב אותי יותר מאת אביבה? אסתר, רגע, עילה, גוטשה, לייזר, אפשר לך את השמות בככה. תגיד לי, את מי אתה אוהב יותר, את אביבה או את פאני? זה לא אותו זה לא, תראו מה זה. זה לא אותו דבר. תנו לו לדבר אבל. כן, זה לא אותו דבר. תגיד לי את ההבדלים. מה? תגיד את ההבדלים. למה אתה אוהב את אביבה ולמה אתה אוהב Quelle est אותי? la différence entre Fanny et moi? הוא צוחק. כן. למה הוא צוחק? מה אמרת לו? למה את צוחקת? איזה הבדל. אביבה זה אביבה. איזה שאלה? איזו שאלה זה. אותי אתה אוהב יותר, נכון? כן, מאוד. כן, מאוד, לא אותו דבר. את אביבה נכון. כן, אביבה זה אביבה. אביבה זה בת שלי. פאני זה פאני. בדיוק. ואת פאני אתה אוהב יותר, כן. נכון? אביבה לא. שאלת אותו, תסתכלי איזה מבט. תסתכלי מבט, כן? הוא לא רוצה להעליב אותי. לא, הוא לא הוא יעליב. לא אומר לא, ג'נטלמן. אותך לא. אותך תראי איזה יפה היא צבא.